זה אהבת השם. וכמובן, ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ולבתך בדרך שרובך ובקומך, זה תלמוד תורה. ייחוד השם, אהבתו ותלמודו. בואו תנסו לראות מה יש לנו מכאן עד סוף קריאת שמע. מה יש לנו? אז יש לנו, בתוך הפרשה הראשונה, וקשרתם לאות על ידיך באילו שותפות בין עיניך, במילה אחת, תפילין, וכתבתם על המזוזות ביתך ובשעריך, מזוזה. הפרשה האמצעית, לא ניכנס עכשיו לעובי הקורה בה, אבל הכותרת שלה היא, והיה אם שמוע תשמעו אל מצוותיי, נכון? והפרשה השלישית, ציצית. נכון? התקשרנו קצת מנחות, לומדים עכשיו מנחות, יופי, תפילין, וציצית הולכים ללמוד. אמנם אנחנו נתחיל בציצית, נעבור לתפילין, כי מעלים בקודש, לא משנה כרגע, אבל אוקיי. אז יש לנו תפילין ומזוזה מצד אחד, כן? ציצית מצד שני, בפרשה השלישית, וכשפרשה השנייה זה, מכלול המצוות, והיה עם שמות, שמו אל מצוותיי. אשר אנוכי מצווה אתכם. מובן? אז יש לנו בעצם מהחלק השני של פרשת שמע ועד סוף קריאת שמע, המחלקה שקשורה למערכת המצוות, נכון? לתפילין ומזוזה וציצית, כשבתווך בים שמעו את שמואל מצוותיי. זה מה שיש לנו, נכון? מבחינת המבנה הכללי. אני רוצה קודם כל לעמוד על עצם המעבר הזה, עוד לפני שנכנס למבנה החדש שגילינו, תפילין, מזוזה, מצוות, ציצית, לפני שנעסוק במבנה הזה עוד מעט ניכנס אליו וננסה להבין אותו, כן? בואו נדבר על המעבר עצמו, מייחוד השם, אהבתו ותלמודו, כן? מהחלק הראשון של פרשת שמע, אל החלק השני, של פרשת שמע עם כל מצוות קריאת שמע. ואני הייתי אומר שיש לנו כאן מעבר יסודי בין מדע לאהבה. אסביר את דבריי. הרמב״ם כידוע לכם כתב את משנה תורה לרמב״ם, את הספר היד החזקה, שבו 14 ספרים, נכון? מכירים כולכם את כל הספרים של הרמב״ם, נכון? לא צריך לפרט פה יותר. צריך לפרט? לא צריך. כשמתבוננים באותה יד חזקה של הרמב״ם, נדמה לי שאפשר לומר בוודאות, צורה פשוטה, כן? שלפחות לגבי 12 מן הספרים, 12 מתוך 14 הספרים, תחום העיסוק שלהם ברור מתוך שם הספר. נכון? נזיקין, אנחנו יודעים, צפים, נשים, מנחשים, זמנים, מנחשים, נכון? שופטים וכו', הפלאה, כל, זה תחומים פרופסיונליים, מקצועיים, של כל תחום עוסק בתחום הדעת שהוא בא לדבר, זמנים, כל מה שקשור למערכת, לכל הלכות, ההלכות שקשורות במערכת הזמן, שבת, מועדים, לולב, סוכה, שופר, כל מה שקשור למערכת הזמנים, נכון? באותו דבר, נזיקים, נזקי ממון, גזל, גניבה וכו', כל מה ש... שני ספרים שלכאורה שם הספר פחות מורה על התוכן, כמו הספר אהבה. הספר מדע. מדע ואהבה זה שני הספרים הפותחים את היד החזקה. וכאן צריך להבין מה בדיוק, מה בעצם מגמתם של שני הספרים האלה. ובכן, בנקודה הזאת הדברים ברורים. ספר המדע, מגמתו,
להביא את האדם לדעת את השם. לדעת את השם. תכף ננתח את הדברים ונראה את זה. זה ספר המדע. מגמתו להביא את האדם לדעת השם. כשדוד המלך מצווה בסוף ימיו, מעביר את השרביט לבנו, לשלמה, וממנה אותו ואומר לו שהוא הכין את כל ההכנות לקראת בניין המקדש וכו'. בין היתר אומר שם דוד המלך לבנו, לשלמה, אני אקרא לכם את הפסוק. הוא מתאר את כל ההכנות שהוא עשה לקראת בניין הבית. ואחרי שהוא גומר את הכל, הוא אומר, איפה זה נעלם לי? כן. ואתה, שלמה בני, דברי הימים א' פרק כ"ח, ואתה, שלמה בני, דע את אלוהי אביך ועובדהו, בלב שלם ובנפש חפצה, כי כל לבבות דורש אדוני וכל יצר מחשבות מבין, אם תדרשנו עם מה צלח ואם תעזבנו יזניחך לעד. ראה אתה כי אדוני בחר בך לבנות בית למקדש, חזק ועשה. כן אומר דוד המלך לשלמה בנו, ואתה בני, ואתה שלמה בני, דע את אלוהי אביך ועובדהו. משימתו של אדם עלי אדמות היא, דע את אלוהי אביך ועובדהו. דעת השם, ומתוך דעת השם, לעבוד אותו. גם הרמב״ם בספרו מורה הנבוכים, בהקדמת ספרו, מביא את הפסוק הזה, ונדמה לי שהוא מציב את הפסוק הזה בראש הספר, כן? כי זאת מגמת הספר. מה זה מורה נבוכים? ספר מורה הנבוכים בא להורות את הנבוכים, כן? את ידיעת השם, ומתוך כך להכשיר אותו לעבודתו יתברך. דע את אלוקי אביך בעובדהו. ספר המדע, אם כך, הוא ספר ידיעת השם. ומיד ניכנס אל תוך הספר ונעבור עליו ביאף ונראה איך הוא מכשיר אותנו לדעת את השם. ועובדהו. עכשיו כשאני בא לספר אהבה, בעצם עבודת השם היא כל תחומי עשייה. נכון? מה מיוחד בספר אהבה? אז לזה נגיע עוד מעט, ננתח את התוכן של ספר אהבה, איזה הלכות או איזה קבצי הלכות נמצאים בתוך ספר אהבה, ומתוך זה אולי נוכל ללמוד משהו על משמעותו ועל מהותו של הספר הזה, ומה מבדל אותו משאר הספרים. כי לכאורה אפשר לאהוב את השם בכל מצווה שעושים. במה נתייחדו מצוות ספר אהבה מכל המצוות כולן. אבל לזה נגיע עוד מעט. בואו נתחיל קודם כל מספר המדע. בספר המדע יש 5 קבצי הלכות. הלכות יסודי התורה. הלכות. מה? דעות. בסדר? הלכות תלמוד תורה, בסדר? הלכות עבודה זרה, והלכות תשובה. אלה 5 קבצי ההלכות
שבספר המדע. בסדר? לכל סודי התורה, זה מצווה לידה שיש שם מצוי וכו', זה הדבר הראשון. קודם כל, שיש קודש הבריחו. אבל את קודש הבריחו הזה לא מספיק לדעת שיש קודש הבריחו, צריכים גם לדעת אותו, על פי הדעה תהיה אהבה. זוכרים שעסקנו בזה, כן? אז איך יודעים את השם? בשלוש דרכים. התבוננות בבריאה, נכון? השמיים ספרים כבוד אל מעשה אדם מגיד דרכיה, דיברנו על זה. זה הכל חזרה אני עושה עכשיו, כן? איפה נמצא מעשה בראשית, מעשה מרכבה, כל מה שקשור לבריאה וליצירה הגדולה של הקדוש ברוך הוא, זה בתוך הלכות יסודי התורה. ועוד איך יודעים אותו במידותיו, מה הוא רחום, אף אתה רחום, מה הוא חנון, אף אתה חנון, להידבק במידותיו, כן? זה הלכות דעות. וכמובן, בתורתו, כמו שאמרנו קודם, על ידי התבוננות בתורה, כך יודעים אותו, נכון? כל זה עתיק יומין, מלפני חצי שנה, כשדיברנו על כל זה, נכון? והנה לנו, בעצם שלושת הקבצים הראשונים בתוך ספר המדע, הם שלוש הדרכים הראשיות לדעת את השם. ההתבוננות בבריאה, מעשה בראשית, מעשה מרכבה, כן? התבוננות במידותיו של הקדוש ברוך הוא ואימוץ דרכיו של הקדוש ברוך הוא, כן? וכמובן תורתו. כך יודעים את השם. אחר כך כמובן לכות עבודה זרה, זה הנגטיב של הידיעה, כן? אנוכי ולא יהיה לך. הזהירות מהידיעות המשובשות, מהדעות המשובשות. כמו שאומר הרמב״ם, פותח בהם את הלכות עבודה זרה. אתם מכירים? את הרמב״ם תחילת... כשהיה דור אנוש, התחילו אנשים לטעות אחרי זה, כל מיני תפיסות משובשות וכו'. והלכות תשובה. למה זה קשור לספר המדע? אני רק מזכיר לכם שהפרק הכי משמעותי של אהבת השם היה הפרק האחרון של הלכות תשובה, פרק י' שהזכרנו אותו פה כמה פעמים. כי האדם צריך לשוב תשובה במובן המלא של העניין, היא לא רק לתקן את החטא, אלא האדם, על ידי החטא, האדם מתרחק, עוונותיכם מבדילים ביניכם לבין אלוקיכם, כן? ועל ידי התשובה האדם שב אל השם, שובו אליי ואשובה אליכם. וכשאדם שב אל השם, כשאדם, מתי אדם חוטא? כשהוא לא מספיק יודע את השם כמו שצריך. כשמשהו בדעת השם משתבש. כשאדם שב אל השם, הוא שב אל ידיעתו, ושב אל הדבקות בו, ושב אל אהבתו, התברך. זה הלכות תשובה. זה ספר המדע. ספר המדע זה דע, דע את אלוקי אביך. זוהי מהותו של ספר המדע. אדם שהתקיים בו דע את אלוקי אביך, מוזמן מרגע זה אל ועובדהו. זה הזמן להתחיל לעבוד אותו, התברך. איך עובדים אותו? לכאורה כאן כבר כל התרי"ג פתוחים. ובכל זאת, הרמב״ם ייחד ספר אחד, כן? לפני הפריצה, נקרא לה המקצועית, לתחומים השונים של עולם ההלכה, כן? מה שנקרא הלכות זמנים והלכות הפלאה והלכות קורבנות והלכות עבודה, כל תחום ותחום. עם התחום שלו, אבל יש ספר אהבה. אם הייתי צריך להגדיר את ספר אהבה, אני אומר, ספר אהבה הוא הספר שבו עוסקים בשורשים של עבודת השם. והשורשים האלה של עבודת השם, אני הייתי מחלק אותם לשתי קבוצות. שתי קבוצות. אני חושב שראוי לחלק את שורשי עבודת השם לשתי קבוצות. האחד, לסדר יומו של האדם. והשני, למערכת מצוות המקיפה את האדם. אסביר.
בואו ניקח לרגע את מסכת ברכות. מכירים את מסכת ברכות? מי רוצה להגיד לנו את תוכנה של מסכת ברכות בתמצית? מספיק. בוא, אני אלך בנתיב שהלכת, אני בתיקון קטן. קריאת שמה, תפילה וברכות. ברכות שפזורות לאורך היום. בסדר? נסביר. שלושת הפרקים הראשונים של מסכת ברכות זה קריאת שמה. שני הפרקים הבאים, פרקים ד' ה', תפילה. ואחר כך מי וו, זין, ח' ת' זה ברכות. ברכות הנהנים, ברכות הריח, ברכות הראייה, ברכות האותה. בגדול, זה ברכות. בסדר? זה מה שיש לנו במסכת ברכות. עכשיו בואו נבין מה יש לנו כאן. קריאת שמה, בשוכבך ובקומך. תפילה, ערב, בבוקר וצהריים, השיחה בימי וישמע קולי. נכון? זאת אומרת, קריאת שמע ותפילה פזורים בצמתים המרכזיים של היום. אם זה שוכבך ובקומך, ואם זה קריאת שמע, זה מה שסוגר את היום, המסגרת של היום. פותחים בקריאת שמע, מסיימים בקריאת שמע, נכון? ותפילה זה ערב, בבוקר וצהריים, בצמתים המרכזיים של היום. ורשימת הברכות. איפה נמצאות הברכות? חייב אדם לברך 100 ברכות בכל יום. כן? 100 ברכות בכל יום. מה זה אומר 100 ברכות? קודם כל, המושג 100 ברכות זה אומר איזה משהו גדול וענק, נכון? מספר עגול, מספר שלם וכו'. ואיפה פזורות הברכות האלה? לאורך כל היום. אתה אוכל משהו, הולך שירותים, עושה משהו. כל הזמן אתה, כל, כמעט, זה, בעצם תרצו, אני אגיד את זה בשפה פשוטה, זה שמש. ירח וכוכבים. יש שני מאורות מרכזיים, קריאת שמע ותפילה, והברכות זה כמו כוכבים שפזורים ברקיע השמיים. רק פה הם פזורים על סדר יומו של האדם. תראו, יש דבר עמוק שצריכים להבין אותו. למה יש לנו את כל הברכות, ברכות הנהנים, ברכות הרועה וכל זה? אז אחרי דיון יסודי, הגמרא בתחילת הפרק השישי בברכות מגיע למסקנה. מהי המסקנה? סברה הוא. אסור לו לאדם לענות מן העולם הזה בלא ברכה. מה הפשט? הפשט הוא לכאורה שמערכת הברכות נועדה כדי שאדם יכיר בטובתו של הקדוש ברוך הוא. שלא יקפוי טובה, שאדם יכיר שהקדוש ברוך הוא מביא אותנו לעולם שיש בו כל כך הרבה דברים, ואנחנו מודים לו על זה שהוא נותן לנו את פרי העץ, את פרי האדמה ואת פרי הגפן וכולי, ואת מיני הבשמים ועוד כהנה וכהנה, ונותן לנו, עושה מעשה בראשית וכוחו גבורתו מלא עולם, ונותן ריח טוב בפירות ועוד כל מיני דברים שזה, ושחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה, מודים לו כל אדם בחינת הכרת הטוב. אבל אני רוצה לשאול אתכם שאלה. אם כל מה שחזל רצו לעשות זה שלחנך אותנו להכרת הטוב, למה לא מספיק, אולי היה מספיק, שנער בר מצווה, ביום שהוא עולה לתורה, יציר כבל עם ועדה, באותו יום, יגיד, הקדוש ברוך הוא, אני רוצה להגיד לך, מילאת את עולמך, בכל טוב, בורא נפשות רבות, וחסרונן על כל מה שבראת, לחיות בהם נפש כל חי, ברוך, חי, חי, העולמים, את הברכה הזאת, פעם אחת היה אומר בן אדם בחיים, ועם זה הוא היה מבטא את הכרת הטוב שלו. אתם יודעים מה? בואו נעשה את זה, נהיה יותר לארג'ים, פעם בשנה, שיגיד את זה. עוד יותר לארג'ים, פעם ביום, כמו ברכות השחר. היינו אומרים ברכה כזאת תחילת היום. ברור שזה לא זה היה רצונם של חזל. כשחזל באו אמרו חייב אדם לברך 100 ברכות בכל יום. ופיזרו לנו את הברכות האלה עם פיזור כזה שאתה על כל צעד שאלת צריך לברך. מה פירושו של דבר?
שחזל בעצם רצו שאדם ינחיח את הקדוש ברוך הוא בעולמו, כן? כל הזמן. בבחינת שיביתי השם לנגדי תמיד, כי ממיני בלמות. קדוש ברוך הוא נוכח לפני אדם, ברוך אתה השם, זה, ברוך אתה השם, ברוך אתה השם. 100 פעמים בכל יום, מפוזר לגמרי. זאת אומרת, בצמתים של היום. אדם קם, שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, אדם לראשון, שמע ישראל השם אלוקינו אחד, אחר כך 3 פעמים במשך היום, בזמנים שמשתנה היום על האדם, דיברנו על זה פעם, לא נאריך בזה כרגע, זה ערב, בבוקר, בצהריים, השיחה ואמה, פונה ואומר הקדוש ברוך הוא, ברוך אתה השם, פונה, מדבר אדם עם הקדוש ברוך הוא. ואחר כך יש לנו ברכות שפזורות לאורך כל היום, כי כל זה במרכזים, בצמתים, שאדם לא יתבלבל, לחשוב, הנה, מעכשיו, מהבוקר עד הצהריים, עכשיו יש לנו ככה פסק זמן, נגיד, אתם יכולים להתראות חלילה, וניפגש בעוד כמה שעות. לא, אתה פוגש אותו כל שנייה. כל הזמן אתה תפגש אותו. כי עוד מעט תרצה, תהיה צמא, תשתה כוס מים, תברך. תרצה לאכול פרי, תברך. כוס קפה, תברך. תברך שירותים, תברך. תזה, תברך. זאת אומרת, הדבר הזה, שבעצם אין לית רגע כביכול, לית רגע פנוי מיני, לית אתר פנוי מיני, לית שנייה פנויה מיני. בעצם המסכת הזאת, מסכת ברכות, כן? שזה קריאת שמע תפילה וברכות. אגב, 3 קבצים של הלכות, הלכות תפילה, הלכות קריאת שמע והלכות ברכות, 3 קבצים שנמצאים בתוך ספר אהבה. כי 3 הקבצים האלה נותנים לנו בפירוש את לא רק את הידיעה התיאורטית, דע את אלוקי אביך, אלא את המימוש שהופך להיות בעצם מעין הדם שזורם באורכיו של האדם. זאת אומרת, החיות היומיומית שלך, המהות, החיים הקבועים שלך, לא שבת שבאה פעם בשבוע, ולא לולב שבאה פעם בשנה, ולא סוכה שבאה פעם בשנה. אלא היומיום שלך, החיים הקבועים, החיים השוטפים שלך, הם חיים של קריאת שמע תפילה וברכות. זה קובץ ספר אהבה. קובץ ספר אהבה זה מה שנותן לנו את המיצוי, את המיצוי ואת השורש של התוצר של דע את אלוקי אביך. אם אני יודע אותו ואם אני אוהב אותו ואני דבק בו, אז אני רוצה להיות כביכול צמוד אליו כל הזמן, כביכול. שיוויתי השם לנגדי תמיד. ואת זה אפשר להביא לידי ביטוי באמצעות קריאת שמע, תפילה וברכות. אבל כל זה איננו מספיק. למה איננו מספיק? כי זה לא כל ספר אהבה. איזה עוד מצוות יש קובצי הלכות בספר אהבה, חוץ מ3 הקבצים שכבר דיברנו עליהם. קריאת שמע, תפילה וברכות. מה עוד יש לנו בתוך ספר אהבה? תפילין. מה עוד יש? כבר תגיד, תגיד סתם. אם כבר אתה אומר, תפילין, ספר תורה, תפילין ומזוזה. זה הכל ביחד, קובץ אחד. מה עוד? נו, מה מתבקש? ציצית. ציצית, יופי. יש עוד קובץ אחד שנמצא שם. בואו נסתפק בזה כרגע, תכף נגיע לקובץ הנוסף. מה יש לנו עכשיו? לאן הגענו? שימו לב היטב. כאן אנחנו מגיעים למצוות שהן ציצית, תפילין ומזוזה. מכירים את המדרשים? בואו נדבר על מסכת מנחות. אנחנו עכשיו לומדים, נכון? נדלג 5 דפים קדימה. מם ג' תנו רבנן, חביבין ישראל, שסיבבן הקדוש ברוך הוא במצוות, תפילין בראשיהם, תפילין בזרועותיהן, ציצית בבגדיהן, מזוזה בפתחיהן. ועליהן אמר דוד, 7 ביום היללתיך על משפטי צדקך. הנה מערכת המצוות המקיפה את האדם. תפילין בראש, תפילין ביד, ציצית בגוף, מזוזה בפתח הבית. או במדרש אחר שמופיע כאן, חונה השם סביב לרעיו ויחלצם. כי בכל הנוכחות של הקדוש ברוך הוא בא לידי ביטוי בגופנו כל הזמן עם
שוב, אל תתבלבלו, אנחנו היום לא מניחים תפילין כל היום, לא בגלל ש... לא צריך, אלא בגלל שהיינו צריכים, אנחנו לא עושים את זה מסיבות שלא נפרט אותם היום. אבל המצב הטבעי של יהודי הוא, ביום יום, מזריחה ועד שקיעה, היינו כל רגעי העירות שלו, עם תפילין, ביד, בראש, ציצית, בבגדו, מזוזה, בפתחו, משהו שסובב, כביכול, אם עד עכשיו דיברנו על הליטורגיה, התפילה, מה שאדם עושה בפיו כדי להנחיח את השם, תפילה, קריאת שמע וברכות, כאן מדובר על מערכת מצוות שמקיפה את הגוף של האדם, כן? תפילין, ציצית ומזוזה, שמקיפים את האדם, ונותנים לו בעצם את הרקע של חונה, השם כביכול, אם תזו, יש כאלה שגידו חונה, יש כאלה שגידו חונק השם, כן? חלילה. הכוונה, משהו שחובק אותנו, כן? וסובב אותנו, אנחנו כל הזמן נמצאים בתוכו. ידוע לכם איזה מצווה, איזה קובץ עוד לא אמרתם אותו. איזה קובץ הלכות נמצא עוד תוך ספר אהבה שלא אמרתם אותו. מה? תפילה כבר אמרנו, מה לא אמרנו? בית השמה. ברית מילה, או, עכשיו נמשיך את המדרש של חזל, כן? בואו נמשיך את המדרש של חזל. ועליהם אמר, אמר דוד, שבע ביום מללתיך על משפטי צדקך. ובשעה שנכנס דוד לבית המרחץ, וראה עצמו עומד ערום, אמר, אוי לי שעמוד ערום בלא מצווה. כי התפילין והציצית והמזוזה נשארים בחוץ, הם לא מגיעים אל בית המרחץ. וכיוון שנזכר במילה שבבשרו, נתיישבה דעתו. לאחר שיצא, אמר עליה שירה, שנאמר למנצח על השמינית מזמור לדוד, על מילה שניתנה בשמיני. וכאן אנחנו רואים בעצם את השלמת התמונה. המצוות האלה, מילה, ציצית, ותפילין, ומזוזה, זהו, כן? המצוות האלה הן מצוות שסובבות את האדם, האחת חתומה בבשרו, בקשר בלתי נפרד, כדברי הספורנו בראשית י' ז', חותם האדון בעבדם, ואחרות סובבות את גופו כל הזמן, חונה השם סביב לרעב ויחלצם. מה שאומר, שבעצם ספר האהבה, הוא הספר שעוסק בשורשים של זיקת האדם לקודש הבריחו. בשורשים האלה הם משני תחומים. תחום אחד של מצוות שעוטפות את האדם, ותחום שני זה של מצוות שאדם עושה בפיו, קריאת שמע, תפילה וברכות, שבהם אדם מבטא בפיו את זיקתו לקדוש ברוך הוא. זה ספר אהבה. גם הם, כל זה, זה עבודת השם. אבל זה השורש של עבודת השם. ההתפרטות כבר תבוא בתחומים השונים. יש זמנים, יש נשים, יש קדושה, יש טהרה, יש אפלה, יש הכל. בלימודנו, אנחנו נמצאים בדיוק כרגע, במעבר מהפסוק ושיננתם לבניך, לפסוק וקשרתם. אנחנו נמצאים במעבר מספר המדע, כי ייחוד השם, אהבתו ותלמודו, זה ספר המדע. מספר המדע אל ספר אהבה. וקשרתם, אנחנו כבר נמצאים בתוך ספר אהבה. זה תפילין. וקריאת שמע, שאנחנו קוראים בכל יום, נועדה להעביר אותנו, לא להשאיר אותנו בעולם התיאורטי של המדע. דע את אלוקי אביך. אלא להביא אותנו אל ועובדהו. והמעבר מדי זה לוקח אביך לעובדיו, בא לידי ביטוי כאן, בשלב הזה, של כשאנחנו עוברים למערכת ספר אהבה, כשבספר אהבה מה שמעניין אותנו, שקריאת שמע, מציבה אותנו עם איזה סנדוויץ' מעניין. ציצית ותפילין, סליחה, תפילין ומזוזה בפרשה הראשונה, ציצית בפרשה השלישית, ובפרשה האמצעית זה, בים שמוע תשמעו לכל מצוותיי. ועל זה צריך לעמוד, על המבנה החדש הזה, של תפילין ומזוזה מצד אחד, ציצית מצד שני, וכל המצוות בתווך, כן? שזה מערכת המצוות, זה הדבר שצריך
לעמוד עליו, אבל זה כבר בפעם הבאה בעזרת השם.